רק באפליקציית ארקיע. הורידו עכשיו ארקיע. את החדשות מביא לשידור אלון מגדל, ועד כאן מחדשות ויינט. רק באפליקציית ארקיע. הורידו עכשיו ארקיע. את החדשות מביא לשידור אלון מגדל, ועד כאן מחדשות ויינט. עומרי שטיין, צהריים טובים. צהריים טובים, יניב. אתה יודע, אני חייב לשתף אותך רגע בהרגשה שלי. אתמול, אתה יודע כמה שדיברתי לפני הדרבי הזה, וכמה שהדרבי לי באופן אישי הוא כל כך חשוב. בונה, אתמול יצאתי מסמי אופר, עצוב. אתה יודע, היה לי קשה לקבל את ההפסד. רק באפליקציית ארקיע, הורידו עכשיו ארקיע. את החדשות מביא לשידור אלון מגדל, ועד כאן מחדשות ויינט. בעיר. אוהדי מכבי חיפה, חשוב לי שישארו איתנו. עוד מעט נחזור לעניינים הירוקים. יש לי המון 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 מה להגיד, והרבה דברים שמסעירים אותי, אבל קודם כל בוא נפתח עם עדן בן בסט. עדן בן בסט, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. מה שלומך, עדן? איך אתה מרגיש? בסדר, תודה, יותר טוב. כן? אתמול הבנתי שהיית פצוע. כן, עייפים קצת, אבל אתה יודע... בסופו של דבר, מרוצים. אתה יודע, ניצחון בדרבי חזרה למקום הראשון, ספר לי קצת על ההרגשה. וואו, היו הרבה חששות לפני המשחק הזה, אני אגיד לך את האמת. נכון שאנחנו באים, נכון שבאנו בכושר טוב, וכולם באמת לצופרים אותנו, לא כמו שעשו פעם לפני המשחק הזה, אבל היו חששות, כי מכבי חיפה, באמת יש לה שחקנים מוכשרים, סגל מצוין, ולא רצינו שזה יקרה הפעם והם יתפוצצו מולנו. למרות שלא שיחקנו טוב, במרכאות, מבחינה, אתה יודע, של הנעת כדור והחזקת כדור ויצירת מצבים, כמו שאמרת, בסופו של דבר, עם השיניים, כן, שמרנו על ה-1-0 הכל כך מתוק הזה. אתה יודע, אני ראיתי אותך אתמול, ראיתי את חנן ממן, ראיתי את שאר השחקנים. אתה יודע, איזה טירוף, איזה גליצ'ים, אלה דברים שהיו חסרים במכבי חיפה. אני אמרתי את זה גם בפתיח, ואני אומר את זה כל הזמן. מבחינה מקצועית, אתם קבוצה יותר טובה ממכבי חיפה. עם יד על הלב, אתה יודע, אני אומר את זה, הפועל חיפה גם לדעתך, יכולה באמת להיות פקטור כזה משמעותי עד הסוף? וואו, שאלה קשה, אבל אתה רואה, משבת לשבת אנחנו משתדלים לשמור על יציבות וכן לעבור משוכות מאוד קשות. תראה, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, מכבי חיפה, אתה יודע, כל משחק, כל מועדון שחקנים בצבע, וכן אנחנו מנצחים, עושים תוצאות אקו ושומרים על המקום הראשון, במחזור 13, שעוד מחזור אחד לסיבוב. אני חושב שזה לא משהו שמובן מאליו, זה כבר הצהרת כוונות. ואני מקווה שתהיה לזה המשכיות. עדן, תוכנית המשחק שלכם ושניר קלינגר עבדה מצוין מול האנמיות של מכבי חיפה אתמול.
תראה, מכבי גם הגיעו להזדמנויות, גם הם שלטו בכדור, אבל מצד שני הם היו מאוד חשופים להתקפות שלנו. הצלחנו להביך אותם לא פעם ולא פעמיים. אני חושב שבכללי משחק ההגנה שלנו היה דווקא מצוין, ומשחק המעברים שלנו לא היה כמו שתכננו, כמו שציפינו. נכון שהיה בלם שנפצע ועוד שחקן כזה או אחר שלא היו בכושר כמו שצריך, אבל בסופו של דבר, אחרי שכבשנו את השער, רצינו כל כך לשמור עליו, ואיפשהו איבדנו בדרך את הסגנון משחק. אבל כמו שאתה יודע, אני בדרבי לא חשוב באמת איזה תצוגת כדורגל הצגת בסופו של דבר. יצאנו עם השלוש נקודות, וזהו. אתה יודע, מה שאתה אומר עכשיו ומה שניר אמר אתמול, אלו דברים שרציתי לשמוע ממכבי חיפה היום. שדרבי מנצחים ככה, בצורה הזו, בטירוף הזה, ואני מרגיש כאילו שבמכבי חיפה עדן, שכחו את הדברים האלה. אתה יודע, הרי אתה גדלת במכבי ועלית לבוגרים, כאילו היוצרות התהפכו. אתה מרגיש את זה גם? אתה יודע, שמה שאתה חווה היום בהפועל, אלה דברים שאתה גדלת עליהם, שכאילו שהיית איתנו בחדר הלבשה ושיחקת איתנו, כאילו הדברים השתנו. היו זמנים שאתה יודע, הקבוצות היו מאבדות עוד באוטובוס הנקודות בתקופות האלה. כן, אבל אתה יודע מה, אני קוטע אותך, סליחה. אני קוטע אותך, סליחה. אני יודע על מה אתה מתכוון. אני מבין אותך על הלחימה, על הגליצ'ים, על הלמות בשביל לקחת את הניצחון הזה. אני מבין את מה שאתה אומר. אני יכול להסכים איתך. אתה יודע, אני ראיתי אותך אתמול, עם הפציעה ברגל, רודף אחרי מגנים ואחרי בלמים, ולוקח את הכדור בגליץ' ורואה את חנן ורואה את טורג'י, רואה אנשים שוואלה, אתה יודע, כאילו החליפו את הצבעים, הוחלפו, אתה מבין? פעם היינו רואים את זה הרבה במכבי חיפה, היום זה כאילו לא קיים במכבי, אתה מבין? זה, היוצרות פה התהפכו. לי זה מוזר לגמרי. אבל זה לא, יניב, אני לא חושב שזה שחקנים, אני לא חושב ש... כי התחלפו שחקנים, ויש שם שחקנים, כל מאמן, הלוואי עליו, וכל מועדון, הלוואי עליו שיהיו להם שחקנים כאלה כמו שיש במכבי חיפה. אני לא אפשר לשים, אני לא יודע אם אתה יודע לשים את היד, אני בכל אופן לא יודע לשים את היד, אני יכול להסתכל עלינו ולראות שב-1-0 הזה כל כך רצינו לשמור עליו ולא להיות עוד ולשאת ולנסות להרוויח את ה-2-0 ואת ה-3-0, כי ידענו את מקומנו, כמו שאומרים, בשיניים לשמור על ה-1-0 הכל כך חשוב הזה ולצאת עם המשחק הזה מנוצחים. אתה יודע, בסיום המשחק אני שמעתי לך אומר משפט שעשה לי צמרמורת. אמרת, אני יוצא מהמשחק הזה רק באלונקה. אתה יודע, ואתה בתור שחקן שמנהיג את הפועל חיפה וסוחב את הפועל חיפה, ששאר השחקנים מסתכלים עליך ורואים אותך אומר כזה משפט, אז לא פלא שהפועל חיפה, גם הקהל שלה, ראיתי את הטירוף וראיתי את השחקנים, ראיתי את ניר. אתה יודע, משפט ששחקן כמוך אומר, הרי כל שחקן אחר, ואני מכיר כל כך הרבה כאלה, אומרים, איי, כואב לי, יושבים בחוץ. שאתה אומר, אני יוצא מהמשחק הזה רק באלונקה, זה משפט שלדעתי מסמן את הפועל חיפה האמיתית של השנה, אתה גם חושב? על הנשבע לך, יניב, שאמרתי, היה רגע במשחק שביקשתי רק לסיים את המשחק הזה. לא רציתי, לא ביקשתי לא גול, לא כלום, רק שנסיים את המשחק הזה כמו שהוא עכשיו ושאני בריא, נשבע לך. ואמרתי, אני אעשה הכל כדי לסיים את המשחק הזה, כי המשחק הזה לא סביב. ווואלה, אני שמח שזה בסוף מה שקרה, אתה יודע. אתה יודע, אני ראיתי... הבנתי שהיה שם אופסייט שהוא היה כביכול שער חוקי וזה היה לטובתנו. אני כמוך יודע שצריך גם את הדברים האלה כדי לנצח משחק. אני חושב שזה היה בצד שלנו הפעם. אתה יודע שאני מסתכל גם על, למשל, השוער הראשון שלכם לא משחק, נכנס רן קדוש, עושה עבודה נפלאה. גל הראל שיחק אתמול, הוא היה פנטסטי. אתה יודע, עזוב את העניין המקצועי, שהוא חתיכת שחקן, האלגנטיות, איך שהוא מוצר את הכדור, את הפסים שהוא נותן. גם את ההקרבה, הפועל חיפה, קבוצה מגובשת, קבוצה מאוד מאוד חזקה. אלה דברים שאתם עושים בחדר הלבשה בשביל לחזק אותה כל כך? זה העבודה שלך, של חנן, של השחקנים המובילים? קודם כל, יש חדר הלבשה ממש ממש טוב, באמת. גברים אחד-אחד, אבל גם אני אומר לך את האמת, גם אני הופתעתי כביכול, גם שישבתי בצד, הם שיחקו נגד, הקבוצה שיחקה נגד מכבי תל אביב, ושיחקה בקריית שמונה בחוץ, ודברים כאלה, ראיתי קבוצה שלא מוותרת, כביכול, לא מוותרת, לא עוזבת את העמידה על המגרש, ולא מוותרת. ופה אמרתי שיש עם מי לרוץ, שיש משהו שונה, באמת, שיש משהו שונה השנה. מה זה השוני הזה? זה ניר קלינגר? זה האופי של ניר קלינגר? אני חושב שזה הרבה מהאופי שלו ומהטירוף שהוא מכניס. זה אמר לזכותו שהוא יודע להחזיק עצר את השחקנים. לא חשוב מה התוצאה, לא חשוב מה המשחק. ואנחנו מתאימים את עצמנו. אתה יודע, אני אתן לך דוגמה, אני ראיתי את ברסקי אתמול. בוא נה, הוא חתיכת שחקן הילד הזה, הוא נותן לך כל משחק 14-15 קילומטר הוא רץ. הבן אדם, מעבר לזה, עשה בישול ענק אתמול. אתה יודע, במכבי חיפה אני מסתכל, מביאים לך זרים כמו קוסטנטינוב, קונים אותם בערימות של כסף,
מסקורות עתק שהם לא עושים אחוז לעומת מה שעושה הילד הזה. זה דברים, אתה יודע, שכשאני רואה אותם לא מצליח להבין. תגיד, הברסקי הזה, מאיפה הוא בא פתאום? אתה רואה, הנה, זה כיף, נותנים לך במה, הוא משחק, צובר ביטחון. מי כמוך יודע שמי שיש לו כדורגל בסופו של דבר הוא מתגלה וצף, רק פשוט צריך לבחור את, אתה יודע, את המקום הנכון, לעשות בחירות נכונות. ותשמע, אתה מדבר איתי, עזוב את הרדיו, עזוב את הכל, אני מבין מה אתה אומר ואני מבין מאיפה הדברים שבאים, אבל קטונתי אני מלהסביר את זה, אתה יודע, אני אשב איתך לשיחה ונוכל לדבר על זה. לא, אתה יודע גם מה העניין, אנחנו מכירים, אתה היית איתי בחדרי הלבשה, אתה היית איתי בחדרי הלבשה, ואתה חווית איתי כמה רגעים, ואתה יודע בדיוק מאיפה הדברים האלה באים לי, ואתה יודע מה אני מתכוון, אנחנו נשתה קפה ונדבר על זה יותר לעומק. עדן בן בסט, אני מאחל לך את כל ההצלחה שבעולם. תודה, תודה. בהצלחה. טוב, יניב, אני בטוח שזה לא פשוט לך לדבר עם עדן. לא, אני מת על עדן, ואני אומר לך את האמת, ואני כל כך פרגן להפועל חיפה, וכל הכבוד להם, אני חושב שהם משחקים כדורגל יוצא מן הכלל, אבל הם ניצחו באיפה שמכבי חיפה אתה צריכה לנצח, עומרי. כשאני אמרתי שמכבי חיפה מנצחת פה, התכוונתי שככה היא צריכה לנצח. איך קלינגר אמר? בכוח. לא יכול כבר לשמוע את גיא לוזון עם כל ההסברים, ואופסייד, והחמצנו, לא יכול. אני רציתי שגיא לוזון יעמוד בחוץ, יעמוד בסוף המשחק ויגיד, חבר'ה, אנחנו ניצחנו את הדרבי בכוח. למה אי אפשר לנצח בכוח? למה אי אפשר להילחם? למה אי אפשר לשחק בשביל 18-16 אלף איש שבאו אתמול ועדיין מאמינים בכם? למה? למה? זה לא פשוט, אני אמת, אני ראיתי המון מועדים אתמול בוכים בסוף המשחק. הבן אדם רץ 14 קילומטר. למה בקישור של מכבי חיפה רצו, אני יודע, 8 קילומטר? למה? בואנה, אני משתגע מהדברים האלה, לא מבין איך זה קורה. טוב, אנחנו רגע לפני הפרסומות רוצים לשאול אתכם את חידת הספורט של לנדרובר, והחידה שלנו להיום היא מי היה קפטן מכבי חיפה באליפות הראשונה. היום אנחנו בלי, לא, אין לנו קפטן כל כך למכבי חיפה. אבל אנחנו שואלים מי היה הקפטן הראשון של מכבי חיפה באליפות הראשונה, 072-380-175. את השובה שלכם אתם שולחים אלינו ב-SMS, ויכולים לזכות במטריה ממותגת של אנדרובר, וגם כרטיס זוגי לסרט, מותנה. מותגי העל קרובים עליכם מתמיד. יגואר ולנדרובר, באולם תצוגה חדש, בעלי מלאכה 17 חיפה, לפרטים כוכבי 9368, יגואר ולנדרובר. יניב, מילה על מואלך, שנסע להביא את המשפחה שלו מהולנד. תראה, אני... אומרים שכל פעם שמגיע מישהו חדש, צריך לתת לו זמן. אני חושב שהוא טעה. מוטעה בגדול, כי אני אמרתי שהוא הגיע, הוא היה חייב להביא צוות מקצועי שלו. הכישלון המקצועי שגיא לוזון זועק פה לשמיים, והתקופה מאוד מאוד ארוכה. ואני חושב שהוא היה צריך להביא צוות שלו, להביא צוות שהוא מאמין בו, לשנות פה את השדרה המקצועית, לשנות פה עוד הרבה דברים במכבי חיפה שהם לא פוגעים. חבר'ה, זה, אוקיי, גיא לוזון ילך, אבל יש פה עוד הרבה דברים מסביב, שזה לא זה. קרו פה עוד הרבה דברים שהם לא עניינים מקצועיים, שגם אותם צריך לחתוך. לא יכול להיות שמועדון גדול כמו מכבי חיפה צריך לעבור גם פרשות שהן לא קשורות לכדורגל. פרשת פלאפונים, פרשות עם התקשורת. אומרי, יש פה דברים שלא מעט אנשים צריכים לתת את הדעת עליהם ולהסביר בדיוק איך הגענו למצב הזה. אני אומר לך שאתמול זה הדרבי עצוב מבחינתי. אני ירוק בנשמה, אבל אני לא מתבייש להגיד את זה בכל מקום. גם שאתמול עודי הפועל חיפה קפצו ואמרו, אני לא מתבייש, אני גאה. גם היום אני גאה במכבי חיפה. לא באיך שהיא נראית מקצועית, גאה להיות חלק מהמועדון הזה, תמיד אני ארגיש ככה, אבל... נולדת ירוק, זה... יש פה הרבה דברים שצריכים לתת עליהם את הדעת, ואני חושב שהוא טועה בזה שהוא לא בא עם צוות מקצועי שלו. אני כבר לא יכול לשמוע את הציפורים של גיא לוזון. אני חושב... הוא הזהיר את אימון הבוקר דרך אגב? אני חושב שכן. אני חושב שמבחינה מקצועית, נטו, הוא לא יכול להרים את הקבוצה הזו. למה מחכים? למה? אני היום קמתי בבוקר, לא אמרתי שגיא לוזון עדיין מאמן מכבי חיפה, ואין לי שום דבר אישי נגדו. אני רוצה את הצלחת המועדון. שאני רואה את מכבי חיפה שבת אחרי שבת, לא מתקדמת מילימטר מבחינה מקצועית. אז מה קורה פה? מה? יש המון עבודה ובזבזים את הזמן. למה מחכים? כמו שאמרתי גם, הלך הגיע למכבי חיפה, השאלה, מה מוכרים לו? איזה סיפורים מספרים לו? מה הוא כותב במחברת ומה הורים לו לכתוב במחברת? מכבי חיפה זה מועדון שצריך להבריא אותו. לתקן אותו, לסדר אותו. זה רק לא לבוא, זה לא כזה פשוט. גיא לוזון, זה אחת הבעיות. להגיד לגיא, לך ופתאום הכל יהיה בסדר. לא, זו טעות. אוקיי, גיא הלך, אבל יש הרבה, הרבה, הרבה דברים. אומרי, אני יודע מה אני אומר לך. שרבה מה לעבוד. שצריך לתקן וסדר, וזה מתחיל מלמטה. כל עוד לא יתחילו לתקן מלמטה, וכל עוד לא יסתכלו טוב, טוב במראה, ויבינו איפה טעו, כי טועים, אתה לא תצא דרך חדשה, זה לא יעזור לך, אתה תביא עכשיו איזה הולנדי, שיגיע ויגיד, תקשיבו חבר'ה, יש פה חמישה, שישה, וואלה, לא מתאימים. בואו נביא אחרים.
בוא נבחן אחרים, עוד פעם בוא נבנה, עוד פעם בוא נעשה, ואז עוד פעם שנה הבאה, מחזור 12, עוד פעם נלך לים. תקשיב, צריך לעשות את הדברים בצורה שונה ואחרת. יש לך במכבי חיפה היום זרים שלא מוסיפים לך מילימטר. מילימטר בסכומי עתק. הסתכלתי על הזרים של הפועל חיפה, כוכבי כדורגל. נלחמים. עזוב, די, זה... טוב, אנחנו יוצאים לפרסומות, נפתח קווים, פותחים את הוואטסאפ שלנו לכל המאזינים שרוצים לעלות לדבר איתך, יניב. אוהדי כל הקבוצות, זה הזמן שלכם, 0526-250-250, סמסו לנו את שמכם בוואטסאפ ותעלו אחרי פרסומות לשידור. פרסומות, כבר חוזרים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! כל האוהדים מסכימים איתך שדבר ראשון הבעיה היא לא רק בגיא, מערכתית יותר מלמעלה עד למטה, ומישהו צריך לעשות חריש עמוק. רן קדוש, שם שאתה מכיר מהעבר, כן, שם שגרם לך לשבת על הדשא בבלומפילד למשך שעה ארוכה ב-15.5.2010, איך זה תמיד הוא משחק נגד, יותר לו לשחק נגד מכבי חיפה, והוא גם מככב נגד מכבי חיפה. הוא עשה משחק יוצא מן הכלל, הוא היה מצוין, אבל זה לא רק הוא, זה הפועל חיפה כקבוצה. שמעת את עדן, הגיעו מגובשים, הגיעו מאמינים בעצמם, החבר'ה מחוברים, החבר'ה מגובשים, זה סיפור אחר לעומת מה שקורה במכבי חיפה לגמרי. אתמול השער של גינטרי, מה-16, הוא הרים את היד וחיכה שימסרו לו עד שהוא הגיע בפנים, נכנס בין שני הבלמים, ואני פה בהמשך לשאלה של עדן דרי, עדן, רמי גרשון זה לא זה. רמי גרשון לא מספיק טוב. לא זה. לא מספיק טוב. רמי גרשון, אנחנו חשבנו שהוא יגיע לפה בכל תורה ויעשה את הדברים כמו שצריך, הוא לא מספיק טוב. מקצועית, וגם אני חושב שהוא עונד לצרת הקפטן, אני לא יודע אם התפקיד הזה לא גדול עליו. אתמול לצרת הקפטן, מלד אקל מצאו לו מחליף, אבל אלברמן היה נעלו. אלברמן נמחק, מסיבה שהיא לא ברורה, צריך לבדוק את זה. אני לא רואה פתאום את קוסטנטינו או את רואי קיאט או מישהו אחר בהרבה יותר טוב מאלברמן. בואו נחזיר אותה כמה חודשים אחורה שעשו מסיבת עיתונאים, לא יודע איך לקרוא לזה, שאמרו הבאנו שש אמיתי, הבאנו קפטן אמיתי, גל אלברמן הוצג והחצנו אותו בכל מקום, שהוא הדבר הבא, מכבי חיפה תיבנה עליו. פתאום הוא נמחק, הוא אפילו לא מתחמם, הוא קם סתם בשביל להזיז את השרירים, משהו פה לא, אני לא מבין את זה. את הקיצוניות הזאת. מוחמד הלך, כפי שציין עומרי לפני מספר דקות, טס להולנד לסידורים אישיים, הוא כבר קיבל פה דירה, סידורים אישיים למשפחה, והוא הולך להביא אותם ביחד עם קצת... להביא אותם ביחד עם קצת מוצרים לישראל, אבל עד כמה החלק שלו מהותי, כי הוא רק חודש וחצי פה, הוא לא תחתת לו טיפה ימי... תראה, אני ציפיתי ממנו לדברים קצת יותר מינימליים. לא ציפיתי שבאמת הוא יהפוך את מכבי חיפה להיות עכשיו ברצלונה, אבל חודש וחצי במערכת, הייתי מצפה ממנו לקצת יותר, להרגיש אותו קצת. אני לא מרגיש אותו. לא מרגיש אותו. הוא לא רוצה לשלוף מהמותן, הוא לא רוצה לפחד. אני לא מרגיש אותו. אני חושב שהוא טעה. הוא היה צריך להביא צוות שלו כשהוא מגיע. הוא לא צריך לעשות בחינה לגיא לוזון אחרי שהוא נכשל שנה שעברה והשנה הוא נכשל. הוא עשה טעות. לזו ידעתי. הוא ראה בטלוויזיה, הוא ראה פה נגד אקו, ב-2-2 בגביע הטוטו, הוא היה פה נגד אקו. עזוב מה ראה, אבל הוא טעה, לפי דעתי, הוא היה צריך להביא צוות מקצועי שלו ברגע שהוא מגיע למכבי חיפה. טוב, מכבי חיפה לא תראה דיגה, זה ברור לכולנו, גם אם תיקח אליפות זה ברור לכולנו, העונה נגמרה. הגיע הזמן אולי לשנות פאזה, להתחיל לשלב את הצעירים, גם אם הם לא יהיו פה בשנה הבאה, תתן להם את ההזדמנות. בגלל זה כשאני אומר שהמנהל המקצועי צריך כבר להיכנס לעובי הקורה ולהגיע להחלטות, זה הזמן. למה מחכים? מה, למה מחכים? הוא צריך למנות 30 מחברות? למה מחכים? אני רוצה להרגיש אותו יותר. אני לא מרגיש אותו. אתה מרגיש אותו? אני לא. אני רוצה להרגיש אותו יותר במערכת. אני לא מרגיש אותו. אני ראיתי... אז זהו מה שלוזון אומר, מה ששחקנים אומרים. אני רוצה להרגיש אותו בשטח. אני לא מרגיש אותו בינתיים. אתמול גיא לוזון אמר במסיבת עיתונאים בסיום המשחק שההחלטה למנות את רוב מס לעוזר המאמן הייתה בשיתוף פעולה איתו. תגיד, אתה עדיין שגיא לוזון מדבר, אתה יושב ומקשיב? אני כבר לא. אני אתמול ראיתי אותו. אני כבר לא. אני מדקה 70 עזבתי את השידור, לא הקשבתי לשום דבר, אני כבר נמאס עליי הדברים האלה. אני ציפיתי מגיא לוזון אתמול לסיים את המשחק, להגיד חבר'ה תודה רבה, אני גבר, ניסיתי, עשיתי את המקסימום שלי, לא הצלחתי, תודה רבה ליאנקלה, תודה רבה לכולכם, ביי. לא לדבר איתי על ההוא ועל זה, ואני לא יכולתי לשמוע את הדברים האלה. אני מצטער, לא יכולתי.
בוא נדבר טיפה על סגנון משחק. ידוע שהמערך שגם מאמין בו זה 4-4-2. ביום חמישי הוא גם תרגל את זה מול, הוא גם תרגל את זה בזמנו מול באר שבע. איך זה הגיוני שארבע ימים לאחר מכן חוזרים ל-4-3-3? האם מי שקובע לגבי המערך זה יעקב שחר? לא, בהקצנה, בהקצנה. לא יודע. בכיוון שלאורך השנים מכבי חיפה משחקת רק בצורה הזאת וגם נכשלת. אם מאמן מאמין בשיטה מסוימת, והמנהל המקצועי החדש מאמין בשיטה מסוימת, ובסופו של דבר משחקים בשיטה של המנהל המקצועי, איפה הנגיעה של המאמן? אני יכול להגיד לך שאני לא יודע מה חלוקת הסמכויות ביניהם, אני לא יודע איך הדברים עובדים, לפי דעתי זה לא עובד מספיק טוב, זה ברור לכולנו, צריך להתחיל לעשות שם את הדברים כמו שצריך. לא, אני אתראה בפרסומות הבאות. ב-2024 חזרתם אלינו קטן ב-2, זה הזמן של המאזינים שלנו, אוהדי כל הקבוצות שרוצים לדבר איתך יניב, זה הזמן שלכם לעלות לשידור, 0526-250-250 בוואטסאפ. עכשיו הולכים אל המאזין הראשון שלנו, אוהד מכבי חיפה, זמן קצת לאוהדים בטח מתוסכלים. אבי, צהריים טובים. צהריים טובים, קודם כל, כבוד גדול בשבילי לדבר עם יניב קטן, אני מעריץ גדול שלו מגיל קטן. תודה. תודה רבה. רציתי לגעת בשתי דברים חשובים מאוד. כן. איך זה יכול להיות שהשחקנים לא משחקים ולא כלום, ובי איך שמאור בוזגלו לא עולה מהספסל, פתאום הם מתחילים לשחק, כלום. אין בעיה, מאור הוא כוכב ענק, והוא יוביל את חייפה למקומות, זה לא ספק. אבל הם משחקים כך בשביל הקהל, במיוחד בדרבי. תראה, קודם כל אני מסכים איתך בדברים שאתה אומר. נכון שמאור בוזגלו נכנס, היה שינוי, הקבוצה התעוררה, הוא עשה כמה פעולות ממש ממש טובות, בעד כמה פעמים לשער, אבל מכבי חיפה הייתה צריכה להתחיל את המשחק בלי שום קשר למאור בוזגלו, לשחק ולטרוף את הדשא. אני מסכים איתך, יניב. ואני אמרתי את זה... לי, כן. שבאמת, עם כל באמת, החזירו שחקני עבר כמו קייסי, חרזי, בוקולי, דודוביץ'. הכי כואב לי שאני כבר, אני פחות הולך למשחקים, כואב לי שלא מחזירים, ללא ספק אתה הסמל הכי גדול, כואב לי שלא מחזירים אותך, את אייל ברקוביץ'. אני לא יודע מה לגבי, אני קודם כל יכול להגיד לך, אני לא יודע מה לגבי אייל, אני יכול להגיד לך לגביי, אני למכבי חיפה בשנים הקרובות לא יחזור בוודאות. וזה כואב יעני, ואותך ואייל. זה המצב, זה המצב, זו הסיטואציה. אותך ואייל, אותך ואייל, שחקנים כאלו במקום להשקיע את הכסף בעמית זנתי שאתה יכול לראות בבעתית ההשקעה עליו את מי מוזים לך, שכירי חרב אי אפשר להרבב אתכם, אתם הייתם מקדמים שחקני בית, שחקנים היו משחקים בשבילכם, נותנים את הנשמה מהיום שאתה עזבת יעני ואני הפסקתי ללכת למשחקים כאילו חיבדו אותך לפי דעתי. תראה, אני, הסיפור שלי, איך עזבתי ולמה עזבתי, אנחנו יום אחד נשב ואנחנו נדבר על זה, זה בטוח. אני חושב שהרבה דברים בעזיבה שלי לא יצאו כמו שצריך, אז אנחנו יום אחד נעשה סדר בדברים, וצריך ואפשר לעשות סדר בדברים. אני יכול להגיד לך בגדול שאני, מכבי חיפה היא בליבי, בנשמה שלי, אני כל הזמן אומר את זה ואני באמת מתכוון, אני באמת מרגיש ככה. אבל החזרה שלי למועדון היא לא תהיה, היא לא תקרה, זה ברור לי, זה הובהר לי והכל בסדר, כל אחד חי את חייו. אני יכול להגיד לך בגדול שאני מאוד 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 מקווה שמכבי חיפה תדע ותצליח לעלות בחזרה למסלול שלה, כי באיזשהו מקום זה כאילו תמיד נהיה יותר גרוע. משבת לשבת הרגשה יותר רע. אני אומר לך שאני אתמול הלכתי, יצאתי מסמי עופר, החבר'ה פה בעמדת שידור הסתכלו עליי כאילו, הלכתי שבור. הלכתי עצוב, אני אומר לך, ראיתי את האוהדים, כל כך עצובים, כל כך כואבים. אתה יודע, זה היה סוג של משחק וסוג של הזדמנות להרים את המורל חזרה לאנשים, ווואלה, לא לקחו. כן, טוב, מזכיר להם את הדרבי של גיא לוזון, אימן את הפועל תל אביב. לא מכיר. טוב, אבי, תודה רבה לך. ממשיכים לעוד אוהד מכבי חיפה, מאזין הבא שלנו, אושרי, צהריים טובים. שלום לכם, צהריים טובים, אהלן יניב, מה קורה? בסדר גמור, מה שלומך? לא טוב, לא טוב, לא טוב. תגיד לי, אתה יכול להסביר לי, אתה התמודדת בדרבי, אדום מול ירוק, מכבי נגד הפועל. כן. עם מי הזדהית? מכבי חיפה אין. תגיד לי, עם מי? עם מי? אין. אני צועק את זה פה כל יום. אין שיטה, אין דרך, המאמן אין לו טביעת אצבע, אתה לא רואה כלום, הכל מסורבל. מחכים למאור בוזגלו מהפציעה שיחזור? ככה נראה קבוצה של 100 מיליון שקל? אני מסכים איתך בכל מילה. תהיה גבר, לוזון, אתה גבר. תגיד חבר'ה, קשלתי. תשכן את המקום שלך, אתה לא מתאים, קשלת, זה לא פתח תקווה, זה לא רענן, נלך הביתה. מוחמד עווד מסכן, שחקן, לא רואה דקות, לא נותן לו. הוא לא מתחבש. הביא את הקלאוס הזה, לא שווה כלום, לא שווה כלום.
עדיף לי את מוחמד עווד, עונה שלמה, למשך קדימה, עוד 10 שנים, מאשר את קלאוס לחצי עונה, שיקח פה קופון וילך חזרה ליוון. תראה, אני מסכים איתך בכל מה שאתה אומר, אני גם רואה את הדברים באותה עם בדיוק כמוך, אני חושב שההחלטות המקצועיות פה הן לא נכונות, הן גם לא לדווח הארוך, הראייה פה היא לא נכונה, והיא לא מספיק טובה ולא מספיק בריאה למכבי חיפה. שאתה אומר אין עם מי להזדהות, אני חושב שזה אחד הדברים הכי שלי באופן אישי, בתור אחד שגדל פה מגיל 9, שאכל פה את האדמה בקריית אליעזר ובכל מקום שקשור למכבי חיפה, לראות את מכבי חיפה כל כך זרה, כל כך לא דומה למה שאני גדלתי, למה שאתם האוהדים רגילים, השתנו פה מלא דברים. שאתה מאבד זהות, אתה יודע, זה נשמע אולי בסדר, אבל שאתה נכנס לשורש העניין, לשורש הדבר הזה, שמע, זה דבר מאוד גדול. מועדון כדורגל, ברגע שהוא מאבד את הזהות שלו, הוא בבעיה רצינית. אתה יודע, אייל ברקוביץ' נכנס לפה אתמול, הוא אמר לי, אני, תשמע, מכבי חיפה בבעיה גדולה לעוד הרבה שנים. אתה יכול להביא שחקנים במיליונים, אתה יכול להביא מה שאתה רוצה. בפועל חיפה אתמול היו אנשים ושחקנים, ברסקי עלה בסוף המשחק פה לעמדת שידור, אתה ראית את הצניעות, אתה ראית את הטירוף שלו, אתה ראית אתמול שחקן במכבי חיפה שהיה לו טירוף בעיניים? תגיד לי אחד כזה. טיפה, מאור בוזגלו, אבל עדיין... מאור בוזגלו נכנס כי הוא ווינר בנשמה שלו, כי הוא שחקן, והוא שחקן כדורגל טוב, הוא שחקן כדורגל גדול, והוא יכול לעשות דברים טובים במכבי חיפה. אבל אל תצפו שמאור בוזגלו לבד ייקח את מכבי חיפה למקומות גבוהים. זה לא יקרה, הילד הזה צריך עזרה. אני אומר ילד, הוא לא ילד, אבל הוא צריך עזרה. הוא צריך אנשים שיעזרו לו, אבל אתה יודע, למה אני יצאתי אתמול כזה? אתה יודע, לא יצאתי עצבני בכלל, יצאתי עצוב. אני אומר לך, יצאתי עם בועס. רציתי להגיד, בואנה, תאכלו את הדשא. למה הפועל חיפה יכולים לנצח דרבי בכוח, ואתם לא? למה? איפה הרבה, כיפה נחמה. כן, איפה, למה? איפה גיא לוזון, אמרו מוטיבטור, אתה יודע מה, מקצועית נכשלת? תעלה אותם בטירוף. למה אפתיות? אני לא יכול לסבול קבוצות אפתיות. הייתי בטוח שהם באים במחצית ומחליפים חולצות כי הכל קרוע והכל לא, דרבי, צריך לקנות חדש. אתה יודע, הדרבי הזה למה הוא היה כזה קריטי? למה זה כאילו פינצ'ר את האנשים. אתה יודע, אני יש לי עודי מכבי חיפה, עשרות עודים חברים שלי, אני מכיר שנים, משפחה שלי, חברים, מלא אנשים יושבים ביציאה. חולה מכבי חיפה. בואו האנשים אתמול יפנצ'רו. כאילו שמת להם סיכה והוצאת להם את כל האוויר. אתה יודע על מה? על הדרך שהפסעת. אז הגעת למצבים ותספר לי סיפורים גול מנבדל. בשורה התחתונה, בסוף, פועל חיפה חגיגה. אבל איפה יוצאים מזה? איך יוצאים מזה? לדרך חדשה? איך עולים על המסלול, כמו שאתה אומר? זה בהרבה יותר מורכב. זה לוקח המון זמן. תקשיב, במכבי חיפה הבעיה היא מערכתית. היא גדולה. זה לא רק המאמן. זה לא רק לבוא ולהצביע, הנה גיא, השם לך. יש פה עוד מלא בעלי תפקידים שלא יודעים איפה נמצאים בכלל. הם יודעים מה זה כדורגל? אני רואה את חלקם מסתובבים על הדשא, בונה, על מה אתה מדבר? הם לפני 3 ו-4 שנים דמיינו שהם יעבדו במכבי חיפה, או הסתובבו על הדשא ויחשבו שהם חלק מהמועדון. בונה, אומרי, תקשיב, יש פה דברים שאני יוצא מדעתי. על מה אתה מדבר? מכבי חיפה, מעבר לעניין המקצועי, יש פה הרבה דברים שאתה צריך לתקן ולסדר אחרת, זה לא ילך. אני אומר לך את הדברים האלה מהלב שלי, מהנשמה, זה לא ילך. צריך להגיד את האמת. עד שלא תגיד את האמת, ותסתכל במראה, טוב, טוב. ותתקן איפה שצריך, זה לא ילך. לא תייצר פה שחקנים, כי אתה לא מתקן את המחלקת נוער. שנים המחדלים במחלקת נוער בורים וידועים לכולם. למה לא משנים? כי לא רוצים. אז שלא יתלוננו שאין שחקנים. שלא יתלוננו. ואז יגידו לי, זכינו באליפות. מה שווה האליפות הזאת? לא גדלים שחקנים מספיק טובים בנוער. למה לא גדלים? למה לא מגדלים? למה לא גדל פה רפאלוב, תומר חמד, קיאל, קטן? למה אין פה שחקנים? מה, לא מגיעים פה מוכשרים בגיל 12-13? אולי מגיעים מוכשרים ולא לוקחים אותם ולא משקיעים בהם. יפה, אז למה לא הופכים את המחלקת נוער? מה זה? זה לכל החיים? פעם היו אנשים שהיו לוקחים שחקנים צעירים והופכים אותם לכוכבים. צריך לשנות פה הרבה דברים, עד שלא יכנסו לעובי הקורה. בלי פחד, אתה יודע על מה צריך לחשוב? על טובת המועדון בלבד. מי שלא יעיל ומי שלא מספיק טוב למועדון, שלא יהיה פה. לגמרי. תודה רבה לאושרי. עכשיו אנחנו עם משה, אוהד מכבי חיפה גם הוא. צהריים טובים. צהריים טובים, יניב, מה נשמע? מצוין. קודם כל, יניב, ככה, אתה יודע, חשוב לי להגיד לך באופן אישי, אני שומע אותך הרבה הרבה זמן, ואתה יודע, אתמול בדרבי, ככה היינו באצטדיון, ויצאנו ועושים, וזה עושה לנו טוב לשמוע אותך. אני אומר לך את זה מכל הלב, אחי, עושה לנו טוב לשמוע אותך, אתה מייצג אותנו, אתה פשוט, אתה כאילו, מה שאתה מדבר זה מה שהלב שלנו מרגיש. ותמשיך ככה. כי אתה יודע, אתמול שם אמרת באמצע כזה, לא סידור, אתה יודע, אני קם, הולך. אתה יודע, צמרמורת שאני מרגיש אותך כאילו אתה אחד משלנו ביציאה. אתה יודע, אני קוטע אותך ואני חייב להגיד לך משהו. אתה יודע, אני קודם כל, אתה יודע, זה מחמם את הלב, אבל אתה יודע מה מצחיק פה? שדווקא במכבי חיפה, בטוחים שהתוכנית שלי מסיתה.
אתה יודע שיש לא מעט אנשים שכאילו בתוך המערכת שפנו ליאנקלה, והלכו להגיד, אתה יודע, קטן מסית, קטן מסית האוהדים, קטן פוגע במועדון. טוב, עזוב, זה כבר ליום אחר. תמשיך, אחי, תמשיך. אני קודם כל באתי להביא, תשמע, אני לא עכשיו אבוא כמו, אתה יודע, כמו, בוא נגיד, הבאים שיעלו לשידור ויגידו לוזון וככה וככה, באתי להביא המסר לאוהדי מכבי חיפה ולהגיד, חבר'ה, אנחנו המועדון הכי גדול בארץ, ולא יעזור לאף אחד. ככל שהנפילה שלנו, והנפילה שלנו משבע שנים, היא קשה וכואבת, ככה העלייה שלנו תהיה יותר חזקה. ואני לעומת שנים אחרות, ואני אומר את זה בפן המקצועי לחלוטין, דברים לא מסתדרים פה, אבל סגל שחקנים טוב יש לנו. ואני חושב, ופה אני בא להגיד לך שלוש נקודות מקצועיות שעל פי דעתי, במידה ונתקן אותן, עוד השנה בינואר, אפילו שנה הבאה, אנחנו יכולים לחזור לעניינים הגדולים. אני אתמול יניב ראיתי במשחק בעיה שכאילו לכל אורך השנה יש לנו, וזה המגן השמאלי, שכרגע פוגע באיזון של הקבוצה ולא יעזור. אנחנו רואים שהצד הימני אתמול עבד מצוין להגנתית התקפית. אני אהבתי מאוד את השילוב של מבוקה וסוליליך. אבל שומרי בן ארוש, שדרך אגב, הגול שלו, עליו לפי דעתי, ולא עוזר התקפית, ולא עוזר הגנתית, וככה גם אני לא יכול להאשים את קאיו, כי מגן שלו בא ועושה לו עקיפה, ולא בא ותומך בו התקפה, אז זה בעיה. בנוסף אני רוצה להגיד, הנקודה השנייה זה רוי קרץ. יניב, הבן אדם כבר שנה וחצי מקבל באמת צ'אנסים מפה עד להודעה חדשה. לא מספיק טוב. לא מספיק טוב, פשוט אני קורא לו שחקן פרווה. זה שהוא מניע כדור וזה שהוא מחלק פסים לרוחב, הכל טוב יפה. אני לא רואה עלייה מקו שני, אני לא רואה הצטרפות, אני לא רואה ביטות, אני לא רואה בישולים. אני חושב ששלומי אזולאי בשתי משחקים שנתן, הראה איזה אפקטיביות התפקיד הזה יכול לנבל מכבי חיפה, ויש שחקנים שאתה יכול להריץ אותם. רוקביצה, בוזגלו, דמרי, אין מי שיתן את הפס, אין מי שיתן את המסירת עומק. שמע, אלו נקודות מאוד מאוד חשובות, אתה יודע, זה נגעת בנקודות מאוד ספציפיות. כל מה שאתה אומר זה נכון, אבל אני חושב שבאיזשהו מקום הדברים הם גם הרבה יותר כלליים. זה לא כזה, אתה יודע, לבוא ולהחליף את גיא וטק בוא נשנה. אני חושב שבתוך המועדון יש דברים כלליים שגם שם צריכים לתת הדעת. יש הרבה דברים שכן צריכים להפוך, הרבה דברים שכן צריך לשנות. הגיע הזמן, אתה יודע, יש לפעמים תקופות שאתה אומר, עד מתי? אבל תמיד יכול להיות יותר גרוע, זה מה שאנשים לא מבינים, וזה מה שצורן לי. אני אומר לך, אתמול אני יצאתי בהרגשה שלא הרגשתי ככה בחיים גם שהייתי שחקן. לא יודע איך להסביר לך, היה לי כזה כאילו מישהו ירה בי כזה. מה זה תמיד יכול להיות יותר גרוע? תמיד? כמו שהוא אומר, שבע שנים רעות, המצב כל כך רע, יש רק לאן לעלות. תעצור, אתה מפסיד פה ביום שבת לאשקלון, זה יותר גרוע. תמיד יכול להיות יותר גרוע, זה מה שאתה לא מבין. תמיד יכול להיות יותר גרוע, ביום שבת יש לך אשקלון בשעה 6. איך גיא לוזון ירים את השחקנים? המועדון במצב כך גרוע, הם צריכים להסתכל רק למעלה ורק לעלות קדימה, הם לא נמצאים בטופ. אז מה שאתה אומר זה נכון, זה נחמד, זה טוב לצופים. אבל בסופו של דבר, במכבי חיפה הדברים לא קורים. אחרי כל הפסד צריך לקום ולתרומם. אני הפסדתי אליפות, בכיתי בבלומפילד על הדשא כמו ילדה קטנה. דפקתי את הראש בבית, שנה שלמה, אתה יודע מתי נרגעתי? אחרי 10 חודשים שזכינו בעוד אליפות. אני נשבעתי לעצמי ובבית שלי, ואמרתי בחדר הלבשה, אמרתי להם, תקשיבו טוב, אם אנחנו לא לוקחים אליפות בעוד 10 חודשים, פה אנחנו נימדד כסמרטוטים. זאת השנה הכי קשה שלי בקריירה, שהפסדנו את האליפות בקיזוז המזורגג הזה, עד שלא לקחנו עוד פעם אליפות, לא נרגעתי. היום אין לך את הדברים האלה. טוב, הצבת מטרה ועמדת בה. לא רק אני, כל הקבוצה. אתה יודע, בחדר הלבשה, באימון הראשון שהתכנסנו עוד פעם לפתיחת העונה, בלי תקשורת, בלי בלגן. אמרנו, זאת שנה של אליפות, בשביל להרגיע את השקט שלך הפנימי, בשביל לתת לאוהדים בחזרת הנחת, תהיו גברים ובואו ניקח אליפות. ובמשברים, במהלך העונה, זה מה שהחזיק אותנו. משה, תודה לך. עכשיו שמחנו ממשברים. אבי, אוהד הפועל חיפה, הצד המנצח, שלום לך. שלום, שלום. אהלן. בוקר טוב, צהריים טובים. אנחנו ערים עוד מאתמול, אנחנו לא הלכנו לישון. אתם לא הלכתם לישון, אנחנו הלכנו לישון עליזים. דבר ראשון, אני רוצה לשמוע אותך, יניב. כן. ולהגיד לך, באמת, אני שומע אותך, גם היום שמעתי אותך וגם אתמול, במשך כל היום, גם בצהריים וגם בערב. מאוד מעריך את מה שאתה אומר. זה לא מובן מאליו לשמוע שחקן שהוא ירוק. כאילו, אתה בן אדם ירוק, זה הקבוצה שאתה הולך איתה, מאז ומעולם. אני אומר את האמת שלי. קודם כל, אני אומר את האמת שלי, ולהפועל חיפה מגיע את כל הפרגון שבעולם. זה לא מובן מאליו, וכיף לשמוע את זה. אוקיי, לא ציפיתי לזה, ובאמת, כל הכבוד על זה. שפוע, מגיע לך. תודה. ובכלל לכל התקשורת. כן. זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שהפועל חיפה מציגים כדורגל טוב, הם נלחמים, נתנו את הנשמה אתמול, כן פצועים, לא פצועים, מורחקים, לא מורחקים, זה באמת לא משנה. הם שמו הכל בצד, באו לנצח את הדרבי, אחי. עזוב, פצועים, לא פצועים, באו לנצח. נתן את התחת שלו. באמת, נתן את התחת שלו. כן. ונלחם בשיניים.
נכון. אני מאוד מקווה שיואב קאץ רואה את זה, ושהוא באמת ייתן לקלינגר את המושכות לקראת ינואר עוד יותר. הוא צריך לתת לו בשביל לעבוד את הסגל, שהפועל חיפה תרוץ עד הסוף. בדיוק, שייתן לו עוד שניים, שלושה שחקנים, כמו דור פרץ, כמו אולי להחזיר, אתה לא תאהב את זה, אבל אולי להחזיר את גילי ורמוט הביתה. לעשות איזשהו שינוי, להסתכל קדימה ולרוץ. כי זה אפשרי, רואים את זה, האוהדים מצביעים ברגליים. ואנחנו קצת רואים כדורגל, ואני אומר לך, האווירה ביציעים היא מטורפת. אני ראיתי, כן. אני בתור בן אדם בן 22, שלא ראה את השנים היפות של הפועל חיפה, כי הייתי בן 5-6, יושב באצטדיון, פשוט נהנה מכדורגל טוב, מכדורגל של מלחמה, ואנחנו אומרים את זה כל משחק מחדש. טוב. לא מעניין אותנו תוצאה, מעניין אותנו כדורגל טוב, והפועל חיפה הגיעו השנה לשחק. לגמרי, מסכים איתך. אבי מברוק, תודה שעלית לדבר עם יניב. יניב, אני חושב שניר קלינגר לא כל כך מעניין אותו לחזק את הסגל בינואר, לפי מה שהוא אומר. לא, אני חושב שהוא עושה את זה. הוא לא אוהב רוטציות, הוא לא אוהב להרים מהספסל. הוא צריך. תשמע, לאורך זמן הוא יצטרך, יש פציעות, יש מורחקים, הוא יהיה חייב לפי דעתי, אם הוא רוצה להמשיך להיות בצמרת הגבוהה, עוד שניים, שלושה שחקנים באמת טובים. טוב, אז לפני כמה ימים עלה לנו כאן איזה ילד חמוד בשם דקל. ילד מקסים. ועכשיו הוא איתנו על הקו. מה קורה דקל? צהריים טובים, מועד הפועל חיפה. צהריים טובים. דקל, אתה רואה, אני עומד בהבטחות שלי. כן. איך היה בדרבי? הדרבי היה בסדר. למרות שניצחנו, כן. שיחקנו על הפנים. או, אז כאילו אתה עכשיו נהפך לי מהפרשנים, כאילו הלא שמחים אף פעם. ניצחת בדרבי, כן, תשמח. כן, תשמע, עכשיו צריכים את כל הקלפים השולחן ולהגיד את האמת. הפועל חיפה הגיע אולי ל5-6 מצבים, מכבי חיפה הגיע ממש ל-20 מצבים, בכל המשחק. אבל בסופו של דבר בשורה התחתונה, ניצחתם את המשחק, אז אתה לא מרוצה. כן, לא, ניצחנו, אני מרוצה, אבל הכושר של השחקנים ירד, הוא צריך קצת לעלות, יואב קאץ צריך להביא שחקנים בינואר עם כושר טוב, חזקים, גופנים. בוא אני אגיד לך משהו, מהניסיון הקטן שלי, קודם כל נצח דרבי, היכולת פחות מעניינת. אני הרבה פעמים ניצחתי דרבי ביכולת לא טובה, אבל זה לא עניין אותי. אני חושב שאתה צריך לקחת דווקא את הניצחון, ודווקא את השמחה בסוף, ואת זה שהפועל חיפה עלתה שוב למקום הראשון. עזוב את היכולת. אני חושב שאני בטוח שניר קלינגר השבוע יתקן את היכולת. בוא תשמח מהניצחון קודם כל. בוא תחפש את הדברים הטובים ברגע כזה, לא? אני שמחתי אתמול, תקשיב, בכיתי אתמול. אני אמרתי, כל הכבוד, איזה תפורה הייתה שם אתמול, באמת, כל הכבוד. תגיד, איפה אתה מחזק את הפועל חיפה בינואר? באיזה עמדות? הפועל חיפה? כן, מה חסר לה? אני אומר איזה בלם שתיים להכניס, וצריך יותר עכשיו התקפה. דקל. חזק אותה. דקל, תשמח ותהנה, כי אני יכול להגיד לך שלא בטוח שיחזרו עוד הרבה משחקי דרבי שהפועל תנצח. ככה אני מקווה בכל אופן. שיהיה לך אחלה שבוע ותודה רבה. כן, תודה רבה. דקל, תודה רבה שדיברת איתנו. זה חמוד, הילד הזה. כן, אילן מבריק. אימר שהפועל חיפה ינצחו, ועכשיו דיברנו איתו שוב. טוב, אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. בזמן הפרסומות, נמשיך לדבר גם עם צופי הפייסבוק של דף הפאנל, עמוד הפאנל בדף הפייסבוק, אז פרסומות וכבר חוזרים. קטן משתיים, מחצית וחוזרים. שכנו עם לוזון, עם כל הטיימליין, והקטעים מוכנים. עומרי, אתה יודע איפה דולב שמר לך את זה? יש לנו זמן לזה? כן, ואז דולב ייכנס עליך לכמה שאתה חושב. אז אולי נעשה את זה מחר שלנו בסיס להתחלה, ונתחיל עם דולב אחרי הסולים. נראה לי עדיף, בוא נשמור על זה, זה חומר חזק. שנמלא את התוכנית מחר. לפי דעתי, תשאלי רגע את הסיפור עם לוזון, נשמור למחר לפתיחת התוכנית. ואז דולב ייכנס עוד 2 דקות אחרי הפרסומות, ונרוץ עם זה. טוב, שחקנים חושבים שאתה נותן יותר מדי כבוד מי? שחקנים? האוהדים, סליחה. שאתה נותן יותר מדי כבוד להפועל חיפה, הם ניצחו בגלל הטעות שיפוט ובגלל שמכבי חיפה החתימו שוער כמה פעמים. אני רואה את הדברים אחרת. אני מסתכל על השורה התחתונה, אני חושב שלהפועל חיפה מגיע את הקרדיט על מה שהם עשו אתמול, לבוא ולהתעסק בטעות שיפוט, במצבים שהגענו, לא יודע. אני לא רואה את הדברים בצורה הזאת. למרות שגם בעונה האחרונה תחת אריק זה לא הלך, אבל אתה חושב שאולי המעבר מקריית אליעזר הקטן, הקומפקטי, החיפאי, נשמור על זה למחר, דולב עכשיו, זה חזק, הקטן, הקומפקטי, החיפאי, האותנטי, המעבר למגרש החדש, אולי
כל האווירה המלחיצה פגם ביכולת שלנו. לא יודע מלחיצה, צריך לבוא וליהנות. יש לכם אצטדיון הכי טוב בכדורגל הישראלי, קהל הכי טוב בכדורגל הישראלי. תבואו ליהנות, למה להתעסק בלחץ? תבואו ליהנות מכדורגל. התנאים הכי טובים שיש. צריך להשמיע משהו אמר? מה אמר שצריך להשמיע? למרות שאני יודע, אני כבר יודע מה, שאתה לא אוהב להתעסק בספקולציות, אבל אני רואה שיש פה כמה שאלות. במידה ומחליפים את גיא. זר או ישראלי? אני חושב שאם הוא הגיע מנהלי מקצועי זר, הוא לא מכיר פה אף פעם ישראלי. אני חושב שהוא צריך להביא מישהו שהוא מכיר, מישהו שהוא מאמין בו. אני לא הייתי מביא זר. אני, אם אתה שואל אותי, הייתי עושה את הדברים לגמרי אחרת במכבי חיפה. הייתי מתנהל אחרת במכבי חיפה. הייתי הולך בשיטת עבודה אחרת במכבי חיפה. אבל אני היום ברדיו, ואין כאלה שחר מנהל את מכבי חיפה. פול באר שבע נפלה עם קואנקה, אנחנו נפלנו עם קלאוס, עם קאיו. קוסטנטינוב. לטעמך כן. קוסטנטינוב ביחד עם קאיו. מה קוסטנטינוב עשה מתחילת העונה? אנחנו מחזור 12. תן לי גולים ובישולים. בסדר, גם בעונה הקודמת הבחור שהוא החליף וצק לא תרם לו גולים ולא בישולים. דרך אגב יש לו גול בליגת העל לקוסטנטינוב. הוא קבע שער. לאן נלך עם זה? למקום 6? זה בזה אתה תודה. אני לא אוהב בינוניות, אתה מביא זר, הוא צריך להיות מצוין. אל תביא זר שיהיה בינוני, תביא זר שיוביל את הקבוצה. הגיע קוסטנטינוב, קפטן. כמה זמן יש לנו מהרגע שחוזרים לפרסומות? אני יודע, אנחנו עושים עוד עכשיו רועד, דושני ואני ושם. לא, אני ואתה ישר. יש איזה 11 דקות. בוא, כן, בוא. 11 דקות. בוא. הגיע קוסטנטינוב, קפטן לבסקי סופי, הגיע. כן, זה חזק. כן, ניתן אותו בבום בהתחלה. הגיע קוסטנטינוב, קפטן לבסקי סופיה, הגיע קלאוס, קפטן פאוק סלוניקי. שחקנים מוכחים בקבוצות שלהם. אולי משהו במרקם של מכבי חיפה לא גורם להם להתחבר. אתה יודע, בסיטואציות כאלה ששום דבר לא הולך, כל התשובות נכונות. אני לא נמצא בחדר הלבשה, אני לא חלק מהמערכת, אני לא יודע בדיוק מה קורה במכבי חיפה, אני מגיע כמו כולה, כמו כל האוהדים, לראות את המשחק נטו. אני לא יודע מה הם עובדים באימונים, אני לא יודע מה הם עושים, אני לא יודע מה קורה שם. ממה שאני רואה במשחקים, ברור שהם לא מצליחים להתחבר. פול באר שבע, שהיום הקבוצה המובילה בכדורגל הישראלי, עושה כל קיץ החלטות אסטרטגיות נכונות, מחתימים לך מיכאל אוחנה, את זריאן, מחתימים לך שחקנים צעירים מוכחים שהם יהיו העתיד של הקבוצה. בעצם עוד לפני שנתיים הם בנו את זה שבוזגלו יעזוב אותם בקיץ האחרון, ובמכבי חיפה ממשיכים להביא שחקנים שהם קלאי. אתה נשאר או שאתה... סולין, אתה צודק. אתה שואל והתשובות כבר ברורות. ב-2:45 חזרתם אלינו, קטן ב-2, עכשיו אנחנו עם החידה של לנדרובר, שאלנו בתחילת השעה מי היה קפטן מכבי חיפה באליפות הראשונה, וכפיר ליבוביץ' ידע שהתשובה מי היה הקפטן, היה חנן ברוך ממן, אבא של חנן ממן, היה הקפטן, אתה לוקח מאיתנו מטריה ממותגת של לנדרובר וגם כרטיס זוגי לסרט, מתנת. מותגי העל קרובים עליכם מתמיד. יגואר ולנדרובר, באולם תצוגה חדש, בעלי מלאכה 17 חיפה. לפרטים כוכבי 9368. יגואר ולנדרובר. טוב, עכשיו דולב נישלי שהגיע לאולפן, צהריים טובים. תשמע, צהריים טובים. אתה יודע מה יכול להצבן אותי בחיים? דברים קטנים ומעצבנים יותר מכדורגל. באמת? עכשיו, סטורי, ראית, היה שם טלפון. כן. לא יודע למה עניתי, מספר שאני לא מכיר 07 משהו. אני לא עונה. עניתי. שלא מדבר ירון, או לא יודע מה אמר מהות, אני לא יכול עכשיו לדבר. אתה פעם היית פה לקוח שלנו, ואני עונה לו, אני עדיין לקוח שלכם. אתה יודע, זה כאילו, האלה שמתעלקים עליך, והם אפילו לא יודעים אם אתה כן לקוח שלהם, לא לקוח שלהם, וסתם מחייגים עליך ואוכלים את הראש. אני לוחץ על האדום. איזה מעצבן זה. אני לוחץ יותר על האדום במהלך היום מאשר על הירוק. אחרי כזאת שיחה, כבר לא בא להיות לקוח שלהם. אני לא עונה לטלפונים. מה נשמע, נישלי? מה קורה מהטוקי? בסדר, אתה יודע, מרוך קצת. מרוך? כן. למה? אתה יודע משהו, אני חייב להגיד לך משהו. אני באתי בציפייה. אתה יודע, ואני לא פרייר, ואני לא טמבל, אתה מכיר אותי, אבל באתי בציפייה. אבל אתה יודע, אמרתי לך את זה גם אתמול נראה לי, לא בשידור, אבל אתה אשם. כן, אני יודע. אתה אשם. לגמרי. גם כלפי עצמך, ואגב, גם כלפי המאזינים אתה אשם. לגמרי. כי אתה מכיר את המשפט, כגודל הציפייה, גודל האכזבה. ברור, לגמרי. ואתה גרמת לאנשים, אתה יודע, ברגע שאליף קטן אומר שהוא חושב שיש 2-0, אז השועדים שאומרים, וואלה, אם אני חושב, אני יודע מה הוא אומר.
מולכים אחריך. יש ציפייה ל-2-0. אני... ואתה הלכת מהלב בלי שום נתון מקצועי, בלי שום ראייה מהראש מקצועי. אתה הלכת עיוור כאחרי האהבה שלך, ואני לא מוכזב, כי אני ידעתי שזה מה שיהיה. ואני אתמול בפעם הראשונה בחיים שלי, שלחתי בווינר, נגד מכבי חיפה. נגד מכבי חיפה. אז אני חשבתי על זה גם, אבל היה לי אומץ. ואתה יודע מה? ואני לא האמנתי שאני אעשה את זה, אבל היה לי כל כך ברור שאמרתי, וואלה, מה, אני צריך להיות מטומטם כדי לא לשלוח ולסמן אחד עם יחס של שלוש. צריך להיות מטומטם. אני יכול להגיד משהו? אז על מה האכזבה? על מה אתה מתאכזב? על מה שהיה ברור מראש? אנחנו שונים, אני אסביר לך במה. אתה אוהד מכבי חיפה, אתה אוהד מכבי חיפה. אני... כולי מכבי חיפה. גם אני כולי מכבי חיפה. לא, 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 אתה לא, זה לא אני. אני גדלתי במכבי חיפה, אתה גדלת ברדיו. אני יכול להגיד לך את ההבדל. אני לא יכול לשים בווינר למכבי חיפה, גם אם אני יודע שאני מפסיד, ואני יודע שאני מפסיד, והפסדתי לא מעט, אני יודע. אני לא יכול להמר למכבי חיפה. אני, בשבילי דרבי, נצחים מהלב. אני דיברתי כל השבוע מהלב שלי, כי חשבתי, בתמימותי, שעדיין יכול להיות במכבי חיפה מישהו, במערכת, חוץ מבלבל את הביצים כל היום, וחוץ מלבחוש בשטויות ובבולשיט ובדברים שלא צריך, להבין שיש דרבי שהוא סופר חשוב גם לטבלה, גם לקהל, גם להמשך המורליות של המועדון, שיבואו ויטרפו את הדשא. מתמימותי, הייתי בטוח שיבואו ויעשו את זה. ציפיתי, רציתי, התאכזבתי. מודה, טעיתי. אבל מה? לוקח את האחריות עליי. אתה יודע, אני אוהב לקחת את האחריות, אני לא משאים אף אחד. הציפייה שלי... היא הייתה שבאמת הדברים הראו אחרת. אתה יודע, כמו שקלינגר דיבר בסוף, וכמו שעדן דיבר פה מקודם, אני חשבתי וראיתי בוויז'ן שלי, בראש לי, את לוזון מדבר ככה, ואת שחקני מכבי חיפה, אומרים, לקחנו דרבי בכוח. אני לא יכול לשמוע את התירוצים. כמו שברדיו היה גיא לוזון במסיבת עיתונאים, לא יכולתי לשמוע. לא יכולתי לשבת ולשמוע אותו, דולב. באמצע הלכת. כן, נמאס לי מזה. אתה יודע למה? כי אני נמאס לי להרגיש מטומטם, נמאס לי להרגיש שמרמים אותי, אז היה גול בנבדל, והחמצת עוד פעם, קח את הדרבי הזה בכוח. איך קלינגר אמר? בכוח. עדן בן בסט אמר, לא הייתי יורים פה באלונקה. יש שחקן שמכבי חיפה שמסוגל להגיד את זה היום? אולי בוזגלו. בסדר, עוד פעם בוזגלו. זה היחיד. כבודו במקום המונח, הוא תותח. מה זה עוד פעם? הוא היחיד שאני יכול להגיד עליו. אבל הוא לא יכול לבד. ברור שלא. הוא לא יכול לבד, הוא צריך עזרה. אבל זה לא מה שאפשר להגיד אותו כאופציה. אופציה. הוא היום היחידי שאומנם היה כאן בנוער, הוא מבין מה זה דרבי, זה אחד שנותן את הכל. לא, באישיות שלו, באישיות שלו. כן, הוא גבר, יש לו ביצים. סולן להפסיד. הוא גבר, ראיתי אותו גם מדבר אתמול, הוא דיבר יפה ודיבר לעניין, גם אצלך וגם אחרי המשחק, בגדול, אני יצאתי מאוכזב, כי באמת באתי עם ציפייה, כמו כל ה-16,000 שבאו עם ציפייה. אני ציפיתי, כי באמת האמנתי, שאולי בתוך תוכם השחקנים... לא כל ה-16,000 באו בציפייה. יכול להיות. היו הרבה עודים שלו לשידור והיו בטוחים. ואמרו פה בשידור, והיינו בשוק, ביום שישי בפאנל, עלו עדין ואמרו 2-1 הפועל חיפה, 3-1, 3-0. גם אני לבנטל אתמול, וארונוביץ' קפצו עליי, צעקו, איך אתה טועה, ואיך אתה, אני כל השבוע דיברתי מהלב שלי. זו הייתה הראייה שלי. בראש, במקצועי, גם אמרתי, הפועל חיפה יותר טובה ממכבי חיפה. הפועל חיפה עושה את הדברים בהרבה יותר טוב, אבל, ויש פה אבל, כדורגל גם אפשר לנצח עם ביצים, עם טירוף. ולדרבי חוקים שלו. נכון, אז אני ציפיתי שהחוקים שלו יהיו בצד הירוק, וכנראה שטעיתי. בגדול. בטוח. כן, נכון, נכון. מודה, אני אוהב להודות בטעויות. טוב, אני מכאן, האמת... מה עכשיו? בדיוק, מה עכשיו? אני מאוד סקרן, ואתה יודע, אתה זוכר אתמול בשידור, באפטר גיים, אני לא יודע כמה... מהמאזינים שאיתנו עכשיו, היו גם אתמול בשעה 12 בלילה, אבל אנחנו קראנו לאוהדים להמשיך ולבוא, להמשיך ולעודד, גם עם כועסים, גם עם עצובים, גם עם עצבניים, גם עם אמונה, כי הקהל זה הדבק הזה, שעדיין מחזיק את המועדון הזה. כי דיברנו על זה אתמול עם אחד האוהדים, שהוא אמר שמכבי חיפה זה כבר לא מועדון גדול. ותקרנו אותו שמכבי חיפה זה מועדון ענק. מכבי חיפה זה מועדון הכדורגל הכי גדול בישראל. הקבוצה היא לא טובה, אבל המועדון הוא מועדון ענק. והיום, בארבע שנים האחרונות, מה שעושה את המועדון הזה ענק, זה הקהל. לגמרי. ואם הקהל יאבד תקווה, יאבד אמון, ולא יגיע, אתם יודעים מה? אפשר קצת יאבד אמון, אפשר טיפה להתאכזב. אבל הפסיק להגיע, ואוי ואבוי. שם יכול להיות צדק גדול במילה הזו שזה מועדון ענק. כי מועדון בלי אוהדים במכבי חיפה. אבל אני אגיד לך משהו. יש לך ביום שבת בשש בערב את אשקלון. אתה חושב שהמגרש יהיה מלא? לא. אין סיכוי. אבל זה מה שאני אומר, זה המבחן הגדול. תשמע, ברור לי שאי אפשר, אין מה לעשות. אנשים עם רגשות ואנשים עם בני אדם ולב הוא לא אבן. וכדורגל זה אהבה. ולא יהיו 17,000 אוהדים במשחק. לגמרי, לא מאמין. אין מה לעשות. אבל אם יהיו 12, 13, 14,000, זה יהיה מדהים. זה יהיה מדהים. זה אומר שהקהל נשאר
ברוכה תביא בקבוצה, והוא ממשיך להגיע לראות משחק שאולי יהיה טוב, ופתאום יהיה 3-0 ויראה כדורגל ויהיה בילוי לשבת, כי אחרי הכל זה בילוי, זה תרבות, זה שואו, יום שבת, 6:30 בערב, מה לאנשים יש יותר טוב לעשות מאשר לבוא לסמי עופר? אין. תגיד. אז אני מקווה מאוד שהקהל ישמור על אחדותו וימשיך להגיע, כי זה הדבק של הקבוצה. נכון, יש לי שאלה. מה היית עושה במקום המנהל המקצועי? טס לאמסטרדם, להולנד, ומחתים מאמן. מביא מאמן. כן, אני... תשמע, הוא טס הרי יום הרינו, נכון, הוא טס? אתה יודע, אבל אני חושב... אני מקווה שהוא טס כדי לחזור עם מישהו. דולב, אתה יודע, אני חושב... עם צוות, עם כמה אנשים, לא עם בן אדם שם. צריך רגע לעצור במכבי חיפה. הבעיה, לדעתי, היא יותר מערכתית מאשר נקודתית, ולבוא ולהגיד, הנה, יש מאמן שהוא לא מספיק טוב, בוא נביא מאמן אחר. העבודה היא יותר שורשית. ברור, אני לא אומר שלא, אבל יותר שורשית, יותר עמוקה, יותר יסודית, מאשר רק להגיד ללוזון, לך הביתה, בוא נביא מאמן אחר. תזכור מה אני אומר לך, הכל פה מוקלט. המנטרה הזאת שחוזרת על עצמה, תחזור עוד פעם. אם אתה לא, תלך לדברים מהשורש. אם לא תיגע בעובי הקורה, בלי פחד, עם המון רספקט למי שלא מתאים. עובי הקורה, להתחיל לעשות שינוי מערכתי מלמטה. להתחיל במחלקת נוער, להתחיל במקומות שהדברים לא עובדים. למה לא מלמעלה? גם מלמעלה, חכה. שאלת אותי. התחלנו מלמטה, לאמצע, למעלה, לנקות. אתה יודע מה צריך לעמוד לנגד עיניו של ינקלה? הצלחת המועדון. כל מי שנמצא במועדון ולא מספק את הסחורה... אתה חושב שרגע, רגע, ינקלה לא רוצה בהצלחת המועדון? הוא רוצה, אבל הוא לא עושה את הדברים נכון. אולי אין לו כוח, אולי לא בא לו, אולי אין לו כוח להיכנס. לא בא לו, מה, הוא לא רוצה להצליח, היה לו נעים לשאת בדרך אתמול ולראות איך שזה נראה. אני בטוח שלא לא נעים. אז למה הוא לא משנה? למה אנחנו זועקים שנים שאין אף שחקן כוכב שעולה? יש לי לך שאלה, אוקיי? אתה היום מניב קטן שמחוץ למערכת. כן. אומנם בפנים יותר מאי פעם, אבל אתה מחוץ למערכת. לא, לא, אני לא בפנים, ברגע שלי. לא רק ברגע, גם בידע שלך. אוקיי. בידע שלך אתה עמוק בפנים. אוקיי. מה, אנשים מתוך המערכת לא מחייגים אליך, לא מתקנים אותך, לא שואלים אותך. אותך שואלים שאלות שלהם, תשובות עליהם. אוקיי. אני יודע את זה. אוקיי. אתה רוצה להגיד לי שכל מה שאתה יודע הוא לא יודע? הוא יודע הכל. ברור שהוא יודע הכל. אז איך עדיין דברים כאלה לא השתנו? כי הוא לא חושב כמוני. הוא מקשיב, הוא לא עושה. זה כבר סיטואציה של ינקלה. לא יודע. אז אולי טוב לו, אולי נוח לו. יכול להיות. אני חושב אבל שהוא יהיה חייב לעשות. כי בסופו של דבר, מכבי חיפה, בשביל לשנות ולחזור עוד פעם להיות מכבי חיפה אמיתית, צריכה טיפול שורשי ועמוק, דולב. שים את השיר שאיתו פתחתם את התוכנית. שוב, כן, שיר כן, פתח, כן, כן, אוקיי, כן. שורשי ועמוק, דולב, זה לא רק להצביע גיא לוזון, אז יבוא הולנדי. אבל נתחיל משם, הולנד... אבל אני, ברור. זה מתחיל משם, כי... לא מסכים איתך. ניצחון ועוד ניצחון, צור, לא. זה פלסטר, מסכים איתך. לא מסכים אבל איתך. אבל לפחות תשמור על הקהל, תשמור על איזשהו חדוות... דולב, עצור, עצור, זה מתחיל, זה נכון, אבל זו בעיה קטנה, אישולית. כמו שאתה מדבר על הנוער ופירמידה ומלמטה למעלה, זה תהליך גם, של... גם מסביב לקבוצה, מלבד הנוער, מסביב לקבוצה... זה לא ביום אחד. יהיה... לנצח, ברור, אתה יכול בשבוע אבל לנצח כבר. אבל אתה צריך להתחיל, אתה צריך. רק באפליקציית ארקיע, הורידו עכשיו, ארקיע. את החדשות מביא לשידור אלון מגדל, ועד כאן מחדשות ויינט. עמרי שטיין, צהריים טובים. צהריים טובים, יניב. אתה יודע, אני חייב לשתף אותך רגע בהרגשה שלי. אתמול, אתה יודע כמה שדיברתי לפני הדרבי הזה, וכמה שהדרבי לי באופן אישי הוא כל כך חשוב. בונה, אתמול יצאתי מסמי עופר, עצוב. אתה יודע, היה לי קשה לקבל את ההפסד. רק באפליקציית ארקיע, הורידו עכשיו, ארקיע. את החדשות מביא לשידור אלון מגדל, ועד כאן מחדשות ויינט.